עד לא מזמן הייתה שכונת הגפן שברמת גן, שכונה שקטה שאופיינה בעיקר במבנים דו-קומתיים קטנים. בשנה האחרונה החלו לצמוח באזור מגדלים רבי קומות, והתושבים יצאו לקרב מאסף על עתיד המתחם. הכתבה של אירה אימרגליק. רעשי הבנייה הם לא דבר חדש בעבור תושבי שכונת הגפן ברמת גן. לפני כמה חודשים החלו כאן בבניית מגדלי הגפן היוקרתיים, וכעת המליצה הוועדה המקומית לתכנון ובנייה לאשר פרויקט מגדלים נוסף במתחם רמת המרפא הסמוך. הנקודה הזאת שאנחנו היום מדברים עליה היא נקודת מפתח פה. היא הכניסה והיציאה לשכונה שלנו. זה חנוק כבר אי אפשר לנשום. כי אם לא בא לך לצאת החוצה. יש מגדל של 42 קומות. איפה יהיה לרכבים לעבור שם? אף אחד כאן לא נותן את הדעת מה יקרה לנו כתושבים בעתיד. בעבר הצליחו התושבים למנוע מהיזמים, קבוצת אפריקה ישראל, לבנות על השטח שבבעלותם, בטענה לחובת שימור הבניין ההיסטורי. כעת הם יוצאים למאבק על שימור אופי השכונה כולה. אנחנו מהוועד של הנושא של רמת מרפא, שם, רחוב, אוקיי, שיהיה לך בוקר טוב. כל משפחה רכב או שניים. פקקים איומים כבר עכשיו. כבישים פה צרים, כל השכונה צרה. למה לא לשאול את התושבים לפני? מיקום הפרויקט בסמיכות לבית הספר היסודי גבעולים הוא עוד סיבה להתנגדות התושבים. בית ספר גדול, יש בו 570 תלמידים כרגע, כיתות א' עד ח', מאוד מאוד מסוכן. מנהרה פה מול בית ספר, מנהרה עם תנועה למגדלים עתידיים שיבנו כאן, נזק בלתי הפיך גם לבית ספר, גם לסביבה. בעירייה מציינים שהפרויקט אושר בתנאי שיוזמי התוכנית יבנו כביש וחניון תת-קרקעי חדש ויחזקו כנגד רעידת אדמה את בית הספר גבעולים הסמוך. אם אנחנו עושים את כל השיקול, גם הצורך המיידי והדחוף בדירות, גם החשיבות של השימור, אני חושב שההחלטה להעניק זכויות בנייה, בסופו של דבר, עם איזשהו שיקול דעת, הוא נכון. בחסות הקדמה, מגדלים צצים ברמת גן כמו פטריות אחרי הגשם, אבל ללא תכנון מקיף והתאמת תשתיות, חיי התושבים כאן יהפכו לבלתי נסבלים. באנו לחיות כאן, לא באנו להעשיר את הקבלנים, את היזמים ואת כולם.